לצאת לדרך ההתמודדות. אלפרין. בפנימה לברכובסקי, וזה טוב. ירושלים עוד מעט עם ג'וש דנקן, זה יהיה החילוף של ברד גרינברג. טונטה סמית, איזה כדור של טונטה סמית. מורן רוט מתגנף שם מאחור, והחבר'ה בירוק קופצים. קיצ'ן מנסה שלשה, שנכנסת. אי אפשר ללכת מתחת לחסימה עם קיצ'ן. קיצ'ן בקושר. עוד עיבוד כדור של ירושלים. טונטה סמית קרא יפה, מרים את רודרי. אוי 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 אוי. מכבי חיפה היט. אתה זוכר שקראו פעם ככה לקבוצה? רוט לקוז'יקרו. איזה כדור סל, חיפה מראה לנו הערב. בואנה, רנדל בא היום, חבל על הזמן. 8 שניות להתקפה. שלשה. דונטה שלשה. שלשה. חיפה מתפוצצת בפנים של ירושלים. ירושלים עכשיו מצליחה להשתלט על זה. ברייסי רייט. עוד עיבוד כדור של ירושלים. הוא בעיף לו, הוא בעיף לו. שואו-טיים, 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 שואו-טיים. מכבי חיפה 13 נקודות, אני רק מעדכן, 13 נקודות, 10 ריבאונד, 10 אסיסטים, ואתה אומר קח עוד אחד, ואתה אומר אחד השחקנים הגדולים שנחתו כאן. הוא עכשיו עובד על מסירות וגם על קליות. הופה! בום! איזה 87-58, עוד אחת של חיפה, הפעם זו ווינינג. שנייה אחרונה, זהו, מסתיים המשחק. קונצרט הכדורסל ברוממה נסתיים, 91 הירוקים של מכבי חיפה, 64 הפועל ירושלים. פרנקו עושה שחמט למאמן שאותו הוא החליף במועדון.